בישיבת הממשלה החלטנו שבתחילת השנה הקרובה אנחנו מביאים החלטה גורפת לממשלה לבטל המון הגבלות רגולטוריות שמגבילות עולים שמגיעים אלינו. הם יכולים להיות רופאים, יכולים להיות עורכי דין, יכולים להיות אנשי כלכלה ועוד הרבה מקצועות שבהם הבירוקרטיה הישראלית לא נותנת להם לעסוק בזה בישראל. זה רע לנו, זה רע להם, זה רע לעלייה, זה רע לכלכלה של המדינה. את זה אנחנו מבטלים באופן גורף, ואני מודה לך, השר, על זה שאתה מוביל את המאמץ הזה. אולי תגיד כמה מילים לגביו. אז יש לנו התגייסות של כל משרדי הממשלה להסרת החסמים, להסרת הבירוקרטיה. החלטת הממשלה בעצם שגם תטיב עם העולים, וגם לא רק שהיא עולה לכסף, אדוני ראש הממשלה, אלא היא תכניס הרבה כסף למדינת ישראל. זה המשך למדיניות שלנו. מה שטוב באירופה, טוב גם במדינת ישראל. אנחנו הולכים הרבה מעבר לזה.